Is he filming filming himself? משהו באמת מוצאי שבת זה דוד המלך ומה שכתוב וביקשו את השם אלוקיהם ודוד מלכם שהיום רואים את זה שמתחילים יש צמאון גדול מחפשים את האמת מבקשים את השם ודוד מלכם איך רואים את זה מלווה מלכה. רואים שאנשים מתחזקים במלווה מלכה, זה סימן על עניין של המשיח. מוצאי שבת פרשת תרומה תרשים פבט וקצרים אינכם עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור כאשר אינכם מוכנים להתחיל בשיעור הקישור על חמש אינכם עוברים כרגע בשידור בסיום בדקו את הקו העניין של דוד המלך, אנחנו צריכים להניק, צריך להתקדם, שיהיה מוזיקה במצאי שבת מלווה מלכה. כי זה דוד המלך, זה בא עם כלי שיר. לצערי אני לא יודע לנגן, אבל צריך פה לעשות איזה משהו, כינור, איזה משהו, מצאי שבת. הרי מצאי שבת, מה אנחנו אומרים? מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון, להגיד הרבה ככה זכרו נכנע באמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נרד. ובשבת אי אפשר לשיר על הכינור. ואני שמעתי פעם איזה רב, הרב לייב מינצברג, שהוא אמר שהכוונה בביאת המשיח, למה? כי זה שאסור לנגן בכינור זה גזירת חז"ל, שמא יתקן כלי שיר. אבל שהמשיח יבוא, אז, הרי היום, הרי מה הסיבה? אנחנו לא יכולים לבטל דברים ברבנן של, כי אין היום רבנים ברמה של התנאים, של התנאים במוראים. אבל כשמשיח יבוא יהיה סנהדרין ברמה שלהם ויחליטו שאנחנו לא צריכים את הגדר הזה היום ולא שייך שמתקן כלי שיר, זה טכנולוגיה, הכל זה בסדר ואז יוכלו לבטל את זה אז אומר, טוב להודות השם שמשיח יבוא בשבת נבוא בשבת עם הכלי שיר על זה אבל אני אומר גם כן בינתיים שהכוונה מוצאי שבת צריך לעשות את זה אני לוקח את זה הרב שלי זכרונו לברכה אדמו"ר מקרצ'ניץ והיה מדבר על זה זה מוצאי שבת, זה יש דבר גדול, להודות לשם, הצלחת לסיים את כל השבת, לשמור את כל השבת. זה מוצאי שבת. וגם עוד שבת, כי איך זה בא מדוד המלך? כי דוד המלך ידע שהוא ימות בשבת. אז כל מוצאי שבת הוא הודה לשם שהוא עבר עוד שבת. אז זה הרעיון. אז זה הרעיון, אז אנחנו כל מוצאי שבת, אנחנו מודים לשם עוד שבת. עוד שבת. הרי כל שבת עושה בנפש של היהודי דברים גדולים. כל עוד שבת ועוד שבת. כתוב על כל בן אדם כמה שבתות הוא צריך לעבור בחיים שלו, וכמה חגים, וכמה... כל הדברים. אז בכל מקרה, אז מוצאי שבת באמת צריך לנגן על הכלי שיר, דוד המלך. ובאמת, אני ראיתי רב מאיר שמחה, המשך חוכמה, הוא לא ממש אומר ככה, אבל אני, יש לי ראיות ככה, גם בפיוטים של יום כיפור, שמתי זה מחילת הבנות ביום כיפור? הוא לא אומר ככה, אבל אני היה נראה לי ככה, ומצאתי זה בפיוטים שאומרים ביום כיפור, שבסוף יום כיפור. כי צריך כל היום כיפור בשביל שיהיה מחילת הבנות. בנעילה. מה? בנעילה. בנעילה אומרים את זה. כי, אבל יש עוד, לא רק בנעילה, יש משהו בפיוטים שלא של נעילה, איזה פיוט שכתוב שם מפורש שאני צריך לבדוק את זה בפנים שהסליחה זה בסוף היום. מה זאת אומרת? כי צריך את כל היום כיפור. אותו דבר השבת, שהצלחנו לשמור את כל השבת, להנהג את כל השבת, אז במוצאי שבת מודים לשם על זה. באמת דוד המלך זה
הרי יודעים שהבעל שם טוב היה נפש דוד, האור החיים הקדוש רוח דוד. אז הבעל שם טוב, אני אומר, בורכי נפשי את השם, הנפש של, של דוד, זה הבעל שם טוב. אז הבעל שם טוב הכניס, חזק את השירה וזמרה, וזה בכל העולם החסידות, חב"ד, ברסלב, ובכל העולם החסידי, והיום כבר למדו את זה בכל העולם, פיתח את זה בדורנו, רבי שלמה, פיתח את זה חזק. והאמת היא, רבי נחמן מדבר על זה, לדבר עם השם כל הזמן. אבל לדבר, אבל לא בעצבות. לדבר בשמחה. הרי תפילה דוראית, תפילה, יש מחלוקת עם תפילה דוראית, הנוסח התפילה זה דרבנן, אבל תפילה בעצם, אם זה דוראית או לא מחלוקת הראשונים, אם רק תפילה בצרה דוראית או שאפילו לא בצרה. אבל בכל מקרה, אני אדבר איתך אחר כך, אני פה באמצע שיעור. אז יש פה, אז יש, זה על כל פנים תפילה בעת צרה, זה בטוח דוראית. לכן דוד המלך, ואני תפילה, המהות של דוד המלך זה תפילה. המהות של המשיח, המהות זה תפילה, לדבר עם השם. לדבר עם השם, תדבר איתי. מה שדיברנו מקודם, יש איזו בדיחה. היה איזה מישהו, דיבר עם אדם חילוני, אם יש הקדוש ברוך הוא. אז עובר שם איזה בריסקר, הם לומדים הרבה רמב״ם. אומר, אומר, מה אתם מתווכחים? יש קדוש ברוך הוא. אומר, הרמב״ם בפירוש אומר שיש הקדוש ברוך הוא. איזה עובר, איזה חבדניק. אומר, הרב כל הזמן מדבר עליו, ודאי שיש. הוא כל הזמן מדבר עליו. איזה עובר, איזה ברסלב. הוא שואל, מה מדברים? עכשיו דיברתי איתו. כשאתה מדבר איתו, אתה באמת מרגיש אותו. קרוב השם לכל קורא, ואתה מתקרב אליו, ואתה מתחיל להרגיש אותו. אז כמו שהסברתי לו מקודם, שאי אפשר להוכיח הכל, אבל מי ש... פחות עבירות, מתחיל להיות יותר נקי, הוא מרגיש אותו. אי אפשר להראות את זה, למה? למה אני נתתי לו משל? אני מדבר את זה עם אנשים שאתם אכלתם צ'ונט, כן? אני שואל מי שאתה אוהב צ'ונט, כן? אתה אוהב שווארמה, כן? אתה יכול להסביר לי ההבדל מה אתה מרגיש בשווארמה ומה אתה מרגיש בצ'ונט? הוא אומר, אתה סיבכת אותי, מה אני אסביר לך? מה אני יכול להסביר לך? זה עניין של טעם, אי אפשר להסביר את זה. באמת הרב מלובביץ' אמר, הטעם והריח, אין להתווכח, אמר, ענייני חסידות אי אפשר להסביר, כי זה עניין של טעם. אבל באמת, למה אי אפשר להסביר מה אני מרגיש? אף אחד לא יכול להסביר מה הוא מרגיש. The taste, the taste, the smell, there's nothing to argue about, because everybody knows. אז למה אי אפשר להסביר מה אתה מרגיש בשווארמה, מה אתה מרגיש בצ'ונט, מה אתה מרגיש בזה? יש מיליון טעמים, אין סוף. הוא אומר, אני באמת לא יודע. אמרת, אני אגיד לך למה. טעם, כתוב בספרים הקדושים, הטעם זה הניצוץ. זה דבר רוחני, הטעם. אתה לא יכול להראות את זה, זה עניין רוחני. כי זה הניצוץ. ולכן יש אנשים שנמשכים יותר חתפוח אדמה. יש אנשים אחרי זה. הכל בשורש הנשמה. זה דברים שבפילוסופיה וגם זה אי אפשר היה להסביר את הדברים האלה פעם, כי זה התגלה בשנים האחרונות. אז זה שאשתי פעם לא הייתה מסוגלת לאכול בטטה, והיום היא אוכלת בכיף. תקנה איזה משהו. אתה שואל שאלה טובה, אבל זה קשור כנראה, אי אפשר להסביר כל דבר בדיוק, אבל כנראה קשור למשהו, כן. אבל עדיין היא לא משוגעת על זה, נכון? עכשיו היא מצליחה לגלות את הניסוצות האלה, של בטטה. נכון, עדיין לא הייתה קשור, כן? לא הייתה צריכה לתקן את זה, כן? מה אני רוצה להגיד? מכיוון שזה טעם, זה הניצוץ. אז זה דבר רוחני. דבר רוחני אתה לא יכול להסביר. אז אתה לא יכול להסביר מה אתה מרגיש, כי טעם זה רוחני. אז אתה יכול להסביר הקדוש ברוך הוא מה אתה מרגיש. אבל כשאנחנו יודעים מה אנחנו מרגישים בשבת, ומה אנחנו מרגישים שאנחנו בעולמות, אתה לא יכול להסביר מה אתה מרגיש. אבל כשאדם, כמה שאנחנו עושים פחות שטויות, מתקרבים להשם, מתחיל לדבר עם השם, אתה מרגיש אותו יותר. אז דוד המלך, זה סוד המשיח, הכניס את העניין של תפילה. מכיוון ואני תפילה, זה המהות של דוד המלך, זה המהות של המשיח, אז הוא היה צריך תפילה דאורייתא לכל הדעות, לכן הוא עבר הרבה צרות. כי בלי צרות, זה לא לכל הדעות דאורייתא. דוד המלך היה צריך לעבור צרות כדי שיהיה לכל הדעות תפילה דאורייתא. כי זה היה המהות שלו. וזה באמת לפעמים השם שולח לנו דברים בשביל לדבר איתי. הוא אומר, למה אתה שולח לי? למה אתה שולח לי את הדברים האלה? כי רציתי לשמוע אותך.
רציתי לשמוע אותך. באמת רבי נחמן מדבר על זה, כל הדברים, על התפילה דאורייתא, תפילה דרבנן בסדר. נוסח התפילה זה עולמות עליונים, זה דברים גדולים, אבל תדבר איתי. תתחיל לדבר איתי, תספר לי כל הבעיות שלך. דוד היה איזה צדיק, בדרך כלל יהודים בסגולה להגיד כל התהילים ברצף, אבל לא כל הצדיקים היו בדעה. הרב מקוצק, אני חושב, הוא אמר איזה פרק. 10 דקות, מחר עוד פרק. שאלו אותה, למה אתה לא אומר איזה? הוא אומר, מה אתה רוצה? כשאני אגיד 70 שנה של דוד המלך בשעה, כל פרק זה היה סיפור. היה סיפור, והוא שפך את הלב לשם. אבל איך הוא שפך את הלב לשם? בעצבות? לא, עם כלי שיר. כל פרק בתהילים כנראה שהיה לזה מנגינה מיוחדת, אנחנו לא יודעים מה. זה נראה ככה. יש לנו טעמי המקרא. מה? יש לנו טעמי המקרא. טעמי המקרא, בשביל טעמי המקרא צריך איזה מיליון כלי שיר בשביל זה. לא חושב. בשביל זה לא צריך מיליון כלי שיר בשביל טעמי מקרא. אני לא חושב. כנראה שכן היה מנגינה. זה משמע ככה נראה. היו צדיקים שאמרו, יש איזה שיר ששרים בעולם, לדוד ברוך השם צורי. היו צדיקים שאמרו שדוד המלך יצא עם הניגון הזה במלחמות. יש דוד המלך, דוד המלך, זה כלי שיר. ובבית המקדש העתיקו את זה מדוד המלך. אז אנחנו, כשמדברים מדוד המלך, זה באמת מזמור שיר ליום השבת, טוב לעלות השם, עלי אסור ועלי נאו, ולדבר עם השם, אבל בשמחה. אז אני אגיד משהו, פרשה תצווה, פרשה הבאה, קצת איזה קטע, בפרשה הבאה של הרבי למלך, זה מסוגל, שיהיה לנו שבוע טוב. ולנו ולכל עם ישראל, בזכות דוד המלך, אליהו הנביא, ואתה תצווה את בני ישראל. נראה לפרש בצירוף הפסוק שאמר דוד המלך על אבא שלו, מן השמיים. אתה רואה? מן השמיים מתחילים עם דוד המלך. רבות עשית, אתה השם אלוקיי, נפלאותיך מחשבותיך אלינו. אתה כל הזמן רק חושב עלינו. נראה לי, תנה לאחורה יש להבין איך אפשר שצדיק יפעול נפלאות לרפות החולה או להתיר אסורים או קדומה. הלו אין כל חדש תחת השמש. איך הצדיק עושה מופתים לרפות אנשים ולהתיר אסורים? הרי אין כל חדש תחת השמש. אתה יותר חכם מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יודע מה שהוא צריך לעשות. או כשהצדיק מחדש סודות התורה. מאיך הנהייתה זאת לצדיק? איך יש דברים חדשים? אך העניין הוא, דין השם יתברך ברוך הוא, אימי שעריה נאורה. ונכתיב היום הליקים יהיו אור ויור, שלמה פירוש, דהיינו במור יהיו ויור, רצה לומר, אני אסביר זה עוד דקה, שנתהווה אור חדש שום במקומו, משם נמשך האור למטה, ונמצא השור שנשאר למעלה. וכן כל דבר ודבר, אני אסביר זה עוד שנייה, עשה הקדוש ברוך השורשו למעלה, וכל הנעשה למטה, ולדי התנועה שאדם מנענע, מתנועה השורש למעלה, ונמשך הדבר למטה. במילים אחרות הוא אומר, הקדוש ברוך הוא עושה הכל. הצדיק רק ממשיך את זה. באמת, מתי שהקדוש ברוך הוא לא רוצה, הצדיק יכול לקפוץ ולא יצליח. כל הכוח התפילה שלנו ושל הצדיקים זה מתי שהשם רוצה. רגע, אבל חשבתי שהצדיק יכול לנצח את השם, כאילו. זה מה שאני רוצה להסביר. זה מה שאני רוצה להסביר. חושבים, צדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, זה הכל מה שבא לו. הרבי מסאטמר אומר, אני ברוך השם בשיעורים שלי מצטט מחב"ד, סאטמר, רב קוק, סבא משפולר, רבי נחמן, כל הזה. הרב מסתמה, כן, ככה צריך לעשות. אז הוא אמר, היה פעם, הזכירו לו איזה, באמריקה אומרים קייס, אתם יודעים מה זה קייס? קייס זה תיק, קייס קשה, איזה תיק קשה, איזה, לא יודע איזה מי שהיה חולה, תשמעו משהו מעניין, משהו מצחיק. אתם יודעים, הרב מסתמה, ששת הימים הוא יצא, הרי כל אחד במהלך שלו, אני במקרה יותר נמשך אחרי המלאך של רב קוק, אבל אני מצטט. צריך לדעת גם כן שצדיקים רבים, אף אחד לא מהצדיקים הוא לא משוגע. כל אחד יש לו איזשהו מלאך. וגם אתה לא הולך, אני אומר תמיד, למה פוסקים כבית הלל ולא כבית שמאי? חז"ל אומרים בפירוש, אלה ואלה דיבר אלוקים חיים, ולא שהבינו שזה יותר נכון, רק הם היו יותר נוחים. וגם מקדימים, אומרים גם כן את דברי בית שמאי, ולא עוד אלא עוד שמקדימים דבריהם לדבריהם. אז זה מכיוון שהם יותר סימפטיים, בשביל זה פוסקים כמותם. אז אני מסביר את זה גם בדרך הפשט, וגם תמיד אני אומר, האלה ואלה דיבר אלוקים חיים האורגנל, חז"ל אומרים את זה על בית שמאי ובית הלל. שבאמת, שהמשיח יבוא, נחליט כל מיני דברים שחז"ל הכריעו ככה. כן, דברים לא ברורים.
נגיד שיהיה סנהדרין ברמה של תנאים והמוראים שהמשיח יבוא, והם יחליט שזה היה טעות. זה טעות, לא זה הכוונה. גדרים וסייגים בטוח שהם יוכלו להוריד. אבל גם כן דברים שזה פירושים בתורה, והם יבינו אחר, אז לכאורה, אם יבינו שזה היה טעות, בוודאי שהטעות היה מן השמיים, אבל למעשה היה טעות, נצטרך להביא קורבנות על זה. יש קורבנות, אם עדת ישראל ישגו. אבל על בית שמאי ובית הלל, אלה ואלה דיר ולקים חיים, ושמשיח יבוא יפסקו כבית שמאי, וזה, למה? כמו שהיום אנחנו לא מבינים שבית הלל יותר נכון, ככה אז שיפסקו כבית שמאי, לא שיבינו שזה יותר נכון. אף פעם לא יוכלו להכריע את זה. השם עשה את זה ככה, בחיים לא יוכלו להכריע, כי באמת אלה ואלה זה אותו דבר נכון. רק היום יש עניין לפסוק כמו מידת החסד, ואז יהיה שהמידת הגבורה תתמתק, יהיה עניין לפסוק כמו בית שמאי. עכשיו ככה, אז איך אתה יודע מה מידת הגבורה, מה מידת החסד? המידת הגבורה זה בסוד הצמצום. הוא לא מבין עוד צד. מידת החסד הוא מבין עוד צד. למשל בעניין, אז לכן, עוד צד, העמדה השנייה. אז הרב הזה שלא מבין עוד צד, אז זה ראיה, גם אם זה קודש קודשים, אז זה מידת הגבורה. במידת הגבורה לא פוסקים עד ביאת המשיח. הרב שמבין את הצד השני, משמע שזה מידת החסד. אפשר לפסוק. אז זה בדרך הקבלה, דרך הקבלה איך שהסברתי את זה. אתה אומר שכאילו, מצד הגבורה, סוד הגבורה זה סוד הצמצום. סוד הגבורה, הוא לא יבין, הוא לא מבין צד השני. הוא מבין רק את הצד של הגבורה. כן, באמת הרי במסעת קודש קודשים, הוא לא מבין את זה, הוא לא מבין את זה, כן? כן. אני לא יודע אם הרב קוק כן מבין את הצד השני, אני לא נכנס לזה, אבל לא משנה. זה בדרך הקבלה. אבל בדרך הפשט יש לזה עוד עניין. שאתה אומר שאתה לא מבין את הצד השני, שאתה לא גורס את הצד השני, לא רואה אותו ממטר, אז לא הבנת אותו. כי הוא לא עם הארץ. בית שמאי, בית הלל הוא לא עם הארץ. אתה לא מבין את הצד שלך, אז לא הבנת מה שהוא מדבר. בית הלל שמצטט את דברי בית שמאי גם, זאת אומרת שהוא הבין אותו. רק הוא לא חושב ככה, אבל הוא מבין שיש פה איזה מהלך, הוא יודע שבית שמאי זה לא אחד מהרחוב. שאתה לא מבין את הצד השני, אז לא הבנת אותו פשוט. אתה לא מנסה להבין אותו. כן, לא רוצה להגיד על אנשים גדולי ישראל שלא מנסה, הוא לא משנה, הוא לא מבין אותו. אני מדבר פה מגדולי ישראל. אבל אני אומר, הוא לא מבין, השם רוצה שלא יבין, לא משנה למה. כמו שהסברנו מקודם, צריך להגיע לקבלה תמיד, אבל לא משנה. שאתה לא הבנת אותו. לכן צריך לדעת תמיד שגדולי ישראל רבים, יש לכל אחד מהלך. אני למשל בעניין של הרב קוק, אז אני יותר בצד הזה. אבל אני מבין שיש פה עוד צד. יש בזה צדדים. אם אתה אומר שאין בזה שום צד, אז אתה לא הבנת פשוט. פשוט לא הבנת. כי גדולי ישראל הם לא אנשים מהרחוב. עכשיו ככה. היה הגיע מישהו לרב מסעדנה על איזה... כן, אז היה בששת הימים. אז זה היה... הרב מסעדנה יצא נגד, כי מבחינתו, אז הכל צריך ללכת דרך הקדושה, ועשו באמת באמת, אנחנו כן יודעים בקבלה, שיש סוד הפוך על הפוך, כמו מעשה תמר, ויש דברים שצריך ללכת דווקא ככה, ובאמת התחלת דגולה הזה עוד התחיל בנסח השברוש, שדווקא... ושתי, שדווקא אסתר צריכה להיכנס בחדר שיניים איתו, וככה צריך, למה? ככה, אין למה. מי ייתן את האור שדווקא מתאמה זה צריך לצאת? לא אחד, רק אחד יחיד ומיוחד, רק הוא מבין את זה. ואפילו צדיקים גדולים בהרבה מקרים לא יכולים להבין את זה. דווקא הם לא מבינים את זה, אנחנו יכולים להבין, אז מה? אבל הם, קדושי עליון, זה מאוד קשה להם הדבר הזה. הם לא, אנחנו מה אכפת לנו, זה ככה זה הולך וזהו. הם אנשים קדושים, קשה להם לקבל את זה. ככה זה צריך להיות דווקא דרך הרצל ודרך זה ודרך זה, אבל יש בזה סודות. בכל מקרה לא ייכנס לזה. אז הוא נלחם בששת הימים, אומרים ניסים שזה נגד זה, ואסר ללכת לכותל המערבי בשביל שלא לחמיא לציונים שהם כבשו את זה, לא משנה. וגם יצא נגד חב"ד על התפילין, אני לא אכנס לעניין הזה. מה אני רוצה להגיד? אז זה היה ברית חדורייתא כמובן. אני לא אומר לך זה שלום, אבל תמיד בחסד יש גם טעויות. הרב קוק היה בחסד, נגיד הרב מסעדנה היה בגבורה. בתפארת אין טעויות, כי החסד רואה הכל לבן.
הרב קוק לא, הכל אמר, הרב קוק ורב רב מסתנו בעניינים האלו, היה גבורה, יש ריתך דורייתא של... הפטיפרת אין טעויות, אבל לא משנה, בשביל שיהיה טיפרת צריך שיהיה איזון. אם לא יהיה צדיקים של חסד, צדיקים של גבורה, לא יהיה צדיקים של טיפרת. ולכן הלכה כדיבר המכריע. מה אני רוצה להגיד? אז הוא נתן מסעודה שלישית, שומעים את זה בטייפ, ואז הוא אסר ללכת לכותל ודיבר, ושלא תחשבו, הוא שם בכה על, על היהודים שנהרגו. הוא אמר שהיו יכולים למנוע את זה. בסדר, לא ייכנס לזה אם זה נכון או לא נכון, כי זה, הוא חשב ככה, לא משנה. הביאו לו עיתונים ש... ש... שהם כתבו, יכול להיות שהם שונאי ישראל, והם כתבו שהמדינה יכלה למנוע את זה, ובשביל הגאווה שלהם עשו את זה, בסדר, לא ייכנס לזה. אז הוא מדבר ביידיש שם, שומעים את זה וזה, הוא אומר, ופתאום נהיה רעש כזה, הוא עשה את הכותל וזה, זה היה בסעודה שלישית. הוא חשב שיש אנשים שלא מוצא חן בעיניהם מה שהוא אומר. אז הוא אמר ביידיש, ואם סיגיפלט יש לך גם גזינטרט, מי שלא מוצא חן בעיניו, שילך לבריאות מפה. עכשיו, לבריאות, יש כזה ביידיש, לא צריך גם גזינטרט, שילך לבריאות. היה חסיד גור, הם לא דתי לאומי, אבל הם אגודת ישראל, הם גם לא אהבו את זה. הם גם כן לא במהלך שלו. היה חסיד גור בבור הפארק, שעשו לו בדיקה שקיבל את, גילו את המחלה אצלו, השם ישמור. והוא עשה הליכה מבור הפארק לבילם זרוקשר, וחשב אחרי ערבית, לא, הוא כבר גמר בשיטת הגאונים. הרי במסעתנר התחיל לדרוש אחרי רבנותם והקליטו. אז הוא הגיע מהרכב, אחרי הרבית אני אגש ואני אזכיר לו ש... שיצא בדיקה השם ישמור שהרבי יברך, אפילו שהוא לא היה בראש שלו, אבל הוא ידע שהוא שהרבי מסעתנר אדם גדול שיברך. עכשיו, הוא שמע שהרבי מסעתנר אמר הזה, מי שלא, אז הוא אמר, הרי למי, מי פה לא מוצא חן בין אבני? אני לא מוצא חן בעיניי משהו, הוא מדבר פה נגד הליכה לכותל וזה. אז יש לי ברכה שאני אהיה בריא. הוא אומר שיהיה לך לבריאות. הוא הסתובב והלך, והלך לעשות בדיקות עוד הפעם למחרת, ויצא נקי. זה אמונה, זה כוח של אמונה. אבל לא משנה, היה, אז היה מישהו פעם הזכיר לרב מסעתנר, אמר לו, ש... אמר לו, שיהיה איזה משהו, קייס קשה, ושהרב, אז הרב ברך, שהרב יבטיח. אומר, איך אני יכול להבטיח? אמר לו, צדיק עוזב, הקדוש ברוך הוא מקיים. לא אמר לו, אני לא צדיק. אמר לו, אתה חושב באמת שהצדיק יכול לעשות מה שהוא רוצה? אומר, אתה חושב במה, אבל שם טוב לא מתו אנשים? זאת אומרת, גם הצדיק לא יכול לעשות מה שבא לו. וזה מה שכתוב פה. יש דברים שהשם רוצה וצריך ללכת דרך הצדיק, זה כאילו צדיק עוזר, זה כאילו יש ויכוח, אין ויכוח באמת. וזה מה שהרבי למלך אומר פה. הוא משחרר את העניין. הוא משחרר, ואם השם לא רוצה, זה לא יעזור לצדיק. הכל זה הקדוש ברוך הוא. וזהו, רבות עשית, רצה לומר, שהרבה סיבות ופעולות פעלת ועשית אתה השם, ונמצא שהשורש הוא למעלה. לכן נפלאותיך, שאנחנו מחדשים דיין רפואה ופרנסה וכל דבר, שהצדיק ממשיך רפואה ופרנסה, מוצאי שבת, שיהיה רפואה ופרנסה לכולנו ולכל עם ישראל. ומחשבותיך, עדיין יסודות התורה שמתגלים עם הזמן. זה אין כל חדש, זה בשמיים. פשוט הגיע הזמן והוא רק ממשיך את זה. אלינו אנחנו יכולים לעשות הכל. וזה שאמר הפסוק שאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, ואתה תצווה לשון צוואה, הוא נופל על השפעות ברכה ורחמים. כמו שכתוב, וציוויתי את ברכתי. דרך אגב, מביא הרב אלימלך מקום אחר מאח שלו, הרב רב זושה. למה נקרא נועם אלימלך? נועם זה מלשון מתיקות. זוסיה. זה על שם אח שלו, הרב רב זושה. הוא מביא בשם הרב רב זושה, אח שלו, שאמר, מה זה וכי תאמרו, מה נאכל, וציוויתי את ברכתי. עכשיו זה שמיטה. אז אמר, וכי תאמרו, ואם לא תשאלו שאלות, זה לא יהיה וציוויתי את ברכתי? אמר הרב רב זושה, הרב אלימלך מביא את זה ממנו. אמר הרב רב זושה, אם יש אמונה לא שואלים שאלות, לא צריך לצוות, זה הולך אוטומטי. שואלים שאלות, פוגמים בצינורות, שאין אמונה. אבל עם כל זה, אם תשמעו את השמיטה, וציוויתי את ברכתי. עכשיו, ואמר הקדוש ברוך הוא, ואתה, ואב מוסיף על העניין, דהיינו, גם אתה, הצדיק, יש לו כוח לצוות, תצווה ברכות והשפעות לישראל, כי הכל מצווה ועומד מפי הקדוש ברוך הוא, ורשום הכל בשושו. רק אתה צריך פשוט ללחוץ על הכפתור. רק אתה, רק גם אתה תצווה לדני השור שלי. אני מכבד אותך עם זה, זה אני נותן את זה. אני מכבד אותך, זה כאילו אתה. ויקחו אליך שם הזית, זך רמז, מירמלי בבת גולדשן, אם שם גולדשן, נברך את כולם, מי שצריך משהו, שיהיה בזכות הרבי למלך הזה, שיהיה שפע גדול.
שם זית, זך רמז שם זית היא השפע גדולה בזכר. מה שאני אומר, ילך ואי לא לומר ויקחו להם, כי הצדיק בירותו שישראל יש במשפע, זה נעל אובדנו כאילו היה השפעה הזאת לא בקל רעיל. למה אליך? הרי אם השם זית זך זה השפע שהצדיק משפיע על עם ישראל, מה זה אליך? כי הוא נהנה כאילו זה בשבילו. הצדיק, מה שהוא משפיע על עם ישראל זה כאילו בשבילו. זה באמת אני חשבתי ועוד חשבו. ויהי כיהו המילדות את אלוקים, ויעש להם בתים, ויתב אלוקים למילדות, ויעש להם בתים. אז בפשטות, ויתב אלוקים, מה הוא היטיב להם? אז מבינים ברש"י, ויעש להם בתים זה משהו אחר. ויתב להם, זה הכוונה, צריך לראות בפנים. חומש. זה בתים, אבל מה, אני צריך לראות חומש בפנים, חומש מאוד. כן, ונגיד איזה תנות ואליהו קטע קטן, היה הנביא מוצאי שבת, וסיפור קטן מההילולה של פרשת השבוע, והבא, פרשת שמות, כתוב פה כך, ויתב אלוקים למילדות, וירב העם ויעצמו מאוד. היה צריך לכתוב ויתב אלוקים למילדות ויעש להם בתים, שעשה להם כהונה לביאי המלכות. זה ויתב אלוקים ויעיר בעם. רש"י אפילו אומר, ויתב אלוקים למילדות, מהו הטובה? מה שכתוב בהמשך, ויעש להם בתים. אז אם כן, זה קצת לא מסתדר פה. היית צריך לכתוב ויתב אלוקים למילדות ויעש להם בתים. מה אתה כותב ויעיר בעם ויעצמו? זה הטובה של הצדיק. מה שטוב לעם ישראל. מה שטוב לעם ישראל, זה הטובה של הצדיק. מה שהוא רוצה, שיהיה טוב לעם ישראל. אוקיי, תנא דבליהו פרק א', ויגרש את האדם, מלמד שנתן לו הקדוש ברוך הוא גירושין כאישה. אחרי חטא צדת, נתן לו גט כאילו. אמרו אישה, היה ייחוד קודשו וחשכינתו, והיה כאילו גט. וישכם מקדם לגן עדן את הקרובים, מלמד שהקרובים קדמו לכל מעשה בראשית. הקרובים פה זה הקרובים, זה מלאכי חבלה. ואת להט החרב המתהפכת, זו גהנום. גם כן ברא את זה לפני זה. לשמור את דרך, זו דרך ארץ. הוא ברא את הדרך ארץ. מה זה דרך ארץ? הוא מתכוון ליחסי אישות. דרך ארץ זה כל פעם משמש משהו אחר. דרך ארץ זה מה שנהוג בעולם. לפעמים הכוונה יחסי אישות, שגם הגויים עושים את זה. יש איזה בדרם באמריקה שאומר, מה ההבדל בין יהודי לגוי? אומר, הגוי אתה מדבר איתו, רק צריך כסף ובחורות. היהודי שידוחים בפרנסה. אותו דבר זה משמעות אחרת. זה שידוחים, להביא דורות ישרים ומבורכים בפרנסה, וכל דבר זה במובן אחר שהכל ברא לכבודו. אבל בכל מקרה זה דרך ארץ, כי דרך העולם. גם נימוס, הנימוס זה גם נקרא דרך ארץ, כי גם אצל הגויים יש כאילו, סליחה, בבקשה, יש גם אצלם. השם ישמור, ביטה שאין אדם כשאין איך אומר הרב אלבז, שהנאצים היה אומר ביטה שאין הגיע הרעין ונאה ונרעין. בבקשה, תיכנס לתנור. השם ישמור. כי הנימוס שלהם זה לא מידות טובות באמת. אבל עדיין יש דרך ארץ, אומרים תודה וכל מיני דברים. בבקשה להתחסן. בבקשה, או, כמו שאומר, בבקשה להתחסן. כן, בבקשה תתחסן, כן. וכל מיני דברים שזה נקרא דרך ארץ. לצאת לעבודה במסחר, זה גם נקרא דרך ארץ. זה אבא שלי היה אומר את זה, שכל פעם לפי העניין. זה גם נקרא דרך ארץ, דרך ארץ קדמה לתורה, זה משתמש כל פעם, זה משהו אחר, אבל זה כל הדברים האלה, זה נקרא דרך ארץ. עד כדי כך שלצאת לעבודה, גם על זה אומרים חז"ל, צריך, אחד מהארבע דברים שצריך לזו כל יום זה דרך ארץ, הכוונה לצאת לעבוד. כי ברגע שצריך, כבר יש היצרה שאומר לו. ולפעמים ימצא לך תירוצים להכניס את זה באמונה וביטחון וזה. ודאי יש אנשים שהם לא צריכים, אבל רוב אנשים כן צריכים. הרבה עשו כרשבי ולא עלתה בידם. עכשיו, דרך. עץ החיים מלמד שדרך ארץ קדמה לעץ החיים. דרך ארץ קדמה לתורה. שנאמר עץ חיים, ואין עץ החיים אלא תורה. שנאמר עץ חיים היא המחזיקים בה. אז דבר ראשון צריך דרך ארץ נימוס. ובאמת צריך להיות עם האישה גם. וגם לצאת לעבודה, כל אחד בעבודה שלו. אני רק, תנא דבליהו, זה אני סיימתי, אני רק פה הוא מתחיל במשהו שנלמד בעוד חודש, ברוך המקום ברוך הוא. נדבר על זה בשיעור הבא, מה זה ברוך המקום ברוך הוא, שתנא דבליהו, אליהו הנביא משתמש בלשון הזה כל הזמן, שזה הראיה שאומרים, שמעתי מאבא שלי, שהאגדה של פסח הרי לא ידוע מי עשה את זה, שאומרים אליהו הנביא, כי שם גם כתוב ברוך המקום ברוך הוא, זה לשון שמוצאים רק בתנא דבליהו. זה הראיה
אנחנו לא יודעים בטוח, אבל זה הראיה שאליהו הנביא עשה את זה. נדבר בשיעור הבא בעזרת השם, מה זה העניין ברוך המקום ברוך הוא. אוקיי, עכשיו סיפור. אני אומר, הכוח של הסיפורים, אני מדבר תמיד על זה, שבשיעור צריך להתחיל עם בדיחה, סיפור ושיר. מה הראיה? כי שבועות נתן תורה, שבועות מתחיל בפסח, עוצר, כן? ופסח זה סיפור, ליל הסדר, שיר שביעי של פסח, והפסח עצמו מתחיל 30 יום קודם החג פורים, שזה בדיחה. אז צריך בדיחה, שיר וסיפור. ויספר משה לחותנו עליהם, סיפר לו סיפורים, אומר רש"י, כדי למשוך ליבו לקרבו לתורה. לפעמים לקרב לתורה צריך דווקא סיפורים. אז סיפורים מוצאי שבת זה עניין גדול, בפרט מההילולה של זה. יש סיפור מהרישנר, הוא יש לנו לוז'ן, שהביאו להם, באו אליו שני אנשים עם ספרים, הסכמה. אוקיי. אחד הביא ספר של סיפורי צדיקים. איך ואחד? אחד היה חידושים לש"ס. אז שם יש הכניס את שני הספרים ביחד, וכל זה פתח את הסיפורי צדיקים, זה מים חמים? זה מים חמים, לא? לא ידעתי, אוקיי, אוקיי. אז הוא אמר להם, לא עליי קושייתכם, אלא על הקודש ברוך הוא. למה? שהוא כתב בתורה קודם. סיפורים? וואו. נקרא ספר ישר, כי יעבור לי לשלם. רק אחרי זה, יש לי סיפורים. וואו, הסיפורים זה קודם. אמר הרב מנסות, הרב מנסות היה פעם לפני התפילה מספר סיפורי צדיקים. מישהו חשב, זה לפני התפילה מה שצריך סיפורי צדיקים? אז הוא תפס את מחשבתו ואמר לו, והקידה זה לא סיפורי צדיקים? הקידה. תשמעו, זה אני הרבה קורא, כל השנים אני קורא, כל השנים, כבר הרבה שנים, הספר מלאכים כבני אדם, זה הספר לרב קוק, זה ספר כזה יפה, שיש בזה הרבה מוסר השכל, אני הרבה משתמש בזה. כתוב שם על הרב הנזיר. הרב הנזיר הוא כבר היה... היה בעל כישרון גדול וחיפש את האמת, אבל כבר קרה הרבה שטויות מחוכמת יוון וזה. כן, והוא אמר, היה לו כל מיני קושיות, מה? זה של התלמיד של רב קוק. תלמיד של רב קוק. היה לו כל מיני קושיות. ואז הרב קוק היה בשוויץ, היה בבאזל, אז הוא נסע לילה שלמה ברכבת להגיע לרב קוק, אמר, רב קוק בטח כי רב אחר לא כל אחד יוכל לענות לו, אבל הוא אדם פתוח, הוא יענה לו. בקיצור, כשהוא הגיע לרב קוק, הרב קוק התחיל לדבר איתו, מה עשית? היה ביוון, היה באוניברסיטה, חוכמת יוון, כל הדברים שלמד, והרב קוק התחיל להראות לו הידע שלו, כי הוא רצה להראות לו שהוא לא אחד סגור, הוא מבין הכל, וזה כל הסיפור, הוא פשוט, פשוט התחיל לדבר איתו מחוכמת יוון וכל מיני שטויות. זהו. ואתה צריך לבית ללכת לישון, הוא אומר לו, יכול פה ללכת לישון, הוא עשה לו את המיטה, הכין לו את המיטה, הוא פשוט תחליט, היה טעות. בשביל זה באתי לשמוע חוכמת יוון, זה אני יודע לבד גם כן. היה לי קושיות, מה שרציתי, תירוצים פה. תראה, מישהו אמר לרב, יש לי קושיות. אין לך קושיות, יש לך תירוצים. אתה רוצה לעשות מה שבא לך, אחרי זה בנית האידיאולוגיה בשביל לתרץ את המצפון. אבל לא משנה. אומר רב הנזיר בבוקר, הוא חשב שהוא ישן, אבל הוא לא ישן. הרב קוק היה פעל רגש גדול, היה ממש. הרב קוק אמר, הוא מביא שמה, שאומר, בדרך כלל רבנים בבוקר לומדים גמרות קשות, סוגיות קשות, בערב אין כוח, הם לומדים תנ"ך, חומש, נח. הוא אומר, אני הפוך. בבוקר אני לומד תורה, נביאים כתובים. אז היה מתרגש מאוד, פשוט היו רואים אצלו, מביא שמה. היה מסתובב, הפנים שלו היה אדום, פשוט כלות הנפש. ממש גם היה מגיע, אומר שאני צריך להירגע בשביל לרדת, בשביל לא למות מקלות הנפש, אז אני מכניס את הראש שלי בסוגיות הקשות וגמרות. דרגה גדולה. מביא שם הרב חרלאפ גם כן, שפעם הוא שאל את הרב קוק, אומר, בדרך כלל לא היה מדבר לפני התפילה. פעם הוא הגיע לפני התפילה והתחיל הרב קוק לדבר איתו, סתם כאילו שטויות, דברים. מאוד התפלא, אחרי זה שאל אותו, אמר לו,
שהתפוננתי הרבה בגדולת הבורא לפני התפילה, והרגשתי שאני הולך למות בקלות הנפש, והייתי חייב לרדת. גם כמביא שם שהיה פעם ערב תשעה באב, והוא היה כל כך בהתרגשות של הגאולה, שלא היה שייך לו לבכות, ללכת לשבת ולבכות, הוא היה במצב של גאולה. והייתי חייב לרדת הרבה בשביל שאני אתחבר לעניין של תשעה באב. היה אדם גדול, אבל לא משנה, אבל נחזור לענייננו, אז הרב קוק היו רואים אותו הרבה, שפסוקים של התורה או תנ"ך היה מסתובב בבית, ופשוט רואים שהוא ממש אש. אז הוא אומר, הוא חשב שהוא ישן, פתאום הוא שומע, הרב קוק אומר את העקידה, מסתובב בבית, עם כזה התלהבות, הוא אומר, זה היה בשביל התירוצים. לא היה צריך לשמוע שום תירוצים, זה היה התירוצים. כשאתה מרגיש קרבת אלוקים, זה התירוצים. הרב קוק הוא לא התכוון לענות לו בכלל. הוא רצה, הוא ידע, הוא היה צריך לקרב אותו. איך ואתה תצווה את בני ישראל מלשון צבתא חדא, הצדיק מחבר אותך לשורש. ואז אין קושיות יותר. אני היה לי פעם, אני חתיכת זבל, אבל יש דברים שהשם עוזר. אני היה לי פעם אחד, שגם כי הייתי עושה שבתות במירון, אדם לא דתי, אבל הוא אדם עם כישרון. ואתה יודע, אני קורא בתורה, אז לפעמים השם עוזר, יש איזו התלהבות, איזה וזה. אחרי התפילה אומר לי, היה לי קושיות, בקריאת התורה זה ענית לי. לא שאני לא ידעתי מה הקושיות שלו, אבל לפעמים אתה מרגיש את השם, לא משנה, לפעמים זה דרך איזה זבל אחד, אבל השם מאיר, בזה אתם רוצים. ואכן, אל טנק סילקי ברטוק, לא צריך תמיד להתווכח. לפעמים אתה צריך לקרב אותו לקדוש ברוך הוא. ואז אין יותר. המגיד במזריץ' היה חבר של הפני יהושע. המגיד במזריץ' היה גאון עצום. אין ממנו חידושי תורה בנגלה, אבל הוא ידוע שהוא היה גאון עצום. היה חבר של הפני יהושע. יש אומרים תלמיד ויש אומרים חבר. תלמיד חבר. והיו נפגשים ותמיד היה שואל הוא היה שואל לפני יהושע על הבעל שם טוב שהוא היה חדש, כל מיני קושיות שיש לו עליו. אחרי זה שהוא התקרב לבעל שם טוב, הפני יהושע פגש אותו, מה עם כל הקושיות? יש לך כבר תירוצים? מה אין לי תירוצים? אולי ברגע שאני כבר יודע מי הבעל שם טוב, אני לא צריך, אין לי קושיות, אני קושיות ולא צריך תירוצים. בכל מקרה, השבוע יורצייט גדול, קודם כל של אדמור גדול מאוד, במופת גדול מאוד, שהיורצייט שלו השבוע. אם אתם רוצים לשמוע מי זה האדמור הזה, משה רבנו. היורצייט שלו השבוע זין אדר, והיה בעל מופת גדול, לא קום כמוהו לכל האותות במופתים, השם שלח אותו, אבל מופת הכי גדול, משה רבנו. אז זה הצדיק הראשון, שזה השבוע, יורצייט שלו השבוע זין אדר. צריכים לצום. חבר קדיש שצריך לצום. יש על זה דיבורים על זה, למה ברבי שמעון בר יוחאי עושים מילולה ופה צמים, יש הרבה תירוצים. אז הבני ישראל, מה? אדר א'? אז עושים גם אדר, העיקר עושים אדר ב', אבל עושים גם אדר א'. לא, אנחנו עושים ב'. אתם צמים רק בב', כן, אבל בדרך כלל כל היורצייטים, רק עם אחד שנפטר ספציפי באיזה חודש, אבל אם לא, עושים בעיקר בב' וגם. אני חושב שזה התשובה לגבי מה שאמרת לרשב"י, שאנחנו לא עושים את זה באלף ומאמש בבית. נאו. כי זה יותר שייך לשמחה, זה לא דבר כמו... כן, זה כן. נכון, אוקיי. הבני ססחר אמר כי שמשה רבנו נפטר, נשתקחו הלכות. לכן זה צר. כשרבי שמעון נפטר, התגלו סודות התורה. בשביל זה שמחה. אבל יש הרבה תירוצים. יש גם יורצייט השבוע, מי שרוצה לדעת סיפורים על משה רבנו, שיתחיל ללמוד חומש. שם יש מלא סיפורים על משה רבנו, ואיך אומר הזוהר הקדוש, מי שאומר שזה סיפורים, זה לא סיפורים, חס ושלום, אבל שילמד חומש. ועד כדי כך הגדולה של משה רבנו, שכתוב ולא ידע איש את קבורתו, יש הרבה טעמים, לא לעשות עבודה זרה ממנו, יש כל מיני דברים. אבל גם, אתה רוצה קשר איתי, תלמד את הספרים. אל תבוא לי לציון. יש צדיקים שכן צריך. משה רבנו, אתה רוצה קשר, תלמד את הספרים שלו. תלמד את הספרים, כל התורה זה משה רבנו. אבל דבר ראשון זה חומש. הכל. אז היה איזה סיפור, היה איזה, אבל כתוב בחזל עוד משהו, שאם היינו יודעים איפה הקבע של משה רבנו, היינו הולכים שם, עושים בלגן, היה משיח חייב לבוא. ואז היה בא חס ושלום לפני הזמן. ולכן לא אסור לדעת, זה חזל. היה איזה מישהו באיזשהו ישיבה ליטאית, היה שם איזה בחור חסיד,
שהוא עשה לנסוע לל"ג בעומר, והראש הישיבה אמר לו, ספתותיו דובבות בקבר, אנחנו לומדים פה מאמרים של רבי שמעון בר יוחאי, הם לא למדו זוהר, אבל הם למדו בגמרא יש גם כן, וזה כאילו רבי שמעון פה. בחור חסיד חריף אבל, אז ציטט לו את המדרש הזה. אמר לו, מה הבעיה, אנחנו לומדים ממשה רבנו, ואנחנו אצל משה רבנו, כנראה שזה לא אותו דבר, אמר לו. אז הראש ישיבה אמר לו, ניצחת אני. אבל לא משנה, בכל מקרה הקשר שלנו, משה רבנו זה רק על די טובה. עוד יורצת יש של רב אייזיק מקלף. זה רב גדול בהונגריה לפני 170 שנה, שהוא בחוץ לארץ עד השואה בהונגריה, היה מפוצץ, מכיוון שזה זין אדר, היה אדם גדול מאוד, קירב הרבה אנשים, החזיר הרבה אנשים בתשובה, היה אלפי אנשים הולכים לציון שלו בזין אדר. רב אייזיק מקלף, אדם גדול מאוד, אז אני אספר קצת עליו. גם בזמן האחרון נפטר בזין אדר הרבה מן הדבורנה, זכרונו לברכה לפני 10 שנים, גם כן היה אדם צדיק גדול, חכם גדול, וגם כן רב מרדכי פרטשטיין נפטר זין אדר, ספר דדיינה של עדה חרדית, ו... אני אספר משהו מהרב מלובביץ' שהוא סיפר לי, וכתוב בספר שלו גם. הרב מלובביץ' היה מתי שהיה באוניברסיטה, בצרפת. בברלין. בברלין. אבל היה, אז היה בברלין, כן, כנראה זה היה בברלין. כי היה בצרפת גם, אבל כנראה זה היה בברלין. גם בצרפת. גם בצרפת הוא למד באוניברסיטה? הוא למד גם בצרפת באוניברסיטה. כן, בברלין גם. כן, גם בצרפת, כן. היה בצרפת. בנועה. זהו. והגיעו לאנשים בבתים שימלאו שאלון כל אחד מה הוא. עכשיו, כל אחד, אז אף אחד לא רצה לכתוב שהוא יהודי, כי זה היה מסוכן. אז אסור לכתוב שאתה גוי, לפי ההלכה, יהרג ואל יעבור. אתה צריך להגיד שאתה יהודי. אז מה... מי שלא היה כזה ירא שמיים, הוא לא כתב שהוא יהודי, אבל היהודים ירא שמיים כתבו, אני אורתודוקס. אורתודוקס יכול להיות גם כן להבדיל נוצרי אורתודוקס. כן. אז אשתו חיה מושקה, הוא היה בלימודים, ואשתו חיה מושקה שהגיעו אליה לבית, היא כתבה אורתודוקס. אחרי זה הוא הגיע לבית, ואתה מכיר, והיא סיפרה לו, אבל לא, לא, זה לא טוב. הוא הלך למחנה שלהם, אומר, היו אצלי היום בבית, עשו איזה טעות, ונוסה לתקן. יהודי אורתודוקסי. הוסיף שמה. יהודי אורתודוקסי. מסירות נפש. בכל מקרה, אז זה יורצת של רב אייזיק קלבר, אז אני אספר קצת עליו, ובזה נסיים. איך הוא היה המקובל, היה רב לייב סורס, שמעתם על רב לייב סורס? סורס היה אדם תימוני כאילו, מתלמידיו של בעל שם טוב, שהוא התעסק עם למדבב צדיקים, עם כל מיני דברים מוזרים, אי אפשר להבין, הוא היה קודש קודשים. והשם שלו... הלידה שלו... על האמא שלו, שאיזה גוי רצה... מה? לא, בספר רזיאל המלאך, בספר קדום, אז כתוב... מה כתוב שם? שאריה בן שרה, משהו כזה, השם שלו מופיע שם. וואו. כן. ובלייב סורס זה משהו גדול, הוא היה עושה קפיצת הדרך כל הזמן, והיה הולך למלכים, פתאום... נכון, כשבאת בסוף... הוא לא היה לו חסידים, היה מסתובב, אף אחד לא יודע מה הוא היה עושה, מסתובב פה ושם. היה מגיע בארמונות של המלכים, פתאום הוא בפנים שם, ומדבר ומזהיר את המלך, אם אתה לא תרד מזה אני אפרק אותך, זה אדם שאין לו שום מושגים. אז רב לייב סורס הוא הלך לחפש נשמות, והוא מצא אותו, רב לייב סורס מצא את רב אייזיק קלבר, ילד בן 8, שהוא היה רואה פשוט רואה צאן, והוא ראה שהוא נשמה גדולה, שאל אותו מי אתה, הוא בן של איזה אלמנה שלא היה לה כסף, והיא שלחה את הילד שלה שהוא יהיה רואה. הוא ראה שהוא נשמה גדולה, והוא לקח אותו, והביא אותו לרב רב שמעל כמניקלשבורג שילמד, ואז הוא נהיה רב אייזיק קלבר. ידוע שרב אייזיק קלבר, יש הרבה ניגונים שלו, בעולם החסידי מכירים את זה, יש איזה ניגון ביידיש, יש הסולו קוקוש, אתם שמעתם בהונגרית סולו קוקוש? אני אשאיר את המנגינה, הרב מקלב, זה אדמו"רי קלב, הם הצאצאים שלו. הרב מקלב, אני אשאיר רק את המנגינה סולו קוקוש. נאי, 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 נאי,
זה עשו את זה גם בעברית היום, גם ביידיש, אבל הוא עשה את זה בהונגרית. אתם אחרי זה תשימו ביוטיוב אדמור מקרליף שנפטר לפני כמה שנים בירושלים, אדמור בלי הזקן שהוא היה צצה שלו. בסוף היה בירושלים, היה שר כל שנה בזין אדר, שזה ההילולה של הסבא רבא, היה שר את הסולו קוקוש. יש לו עוד שירים על גלות גלות, אי נאי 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 נאי, יש הרבה שירים שלו. אז בקיצור, היה לו לעת זקנה, היה לו כאבים, היה לו לא יודע מה זה המחלה הזאת, היה לו קינים תחת האור שלו, היה לו קינים, וזה ייסורים גדולים. היה צריך פשוט להוריד את כל הבגדים לפעמים. לא כאלה, כאבי תופת, מימנו אומרים את הדבר הזה ששאלו אותי איך אתה יכול להתמודד. הוא אמר, כי תמיד העבר עין, והעתיד עדיין, והעובד כערף עין, דג המין עין. הוא אמר, זה ביידיש, אבל זה בא ממנו. אז שאל אותו התלמיד שלו פעם, שהוא מצא אותו ככה בלי בגדים, שהוא נכנס אליו, כאלו, הוא אומר לו, אז הוא שאל את התלמיד, איך אני נראה עכשיו? התלמיד היה גדול, אמר, אתה נראה כמו האדם הראשון לפני החטא. פשטות, בלי בגדים. אז אמר לו, זה באמת כך. הוא באמת הגיע לדרגה של האדם הראשון לפני החטא. אתם יודעים, האדם הראשון שחטא, אז כולם נפגמו, כי כל הנשמות היו אצלו. אז היו, רבי נחמן אמר שיחידי סגולה ברחו משם וגם אני ברחתי. הרב אלימלך שאל את הרב רב זושה, למה לא מנעת את אדם הראשון שלא יעשה את השטיות? אומר, אתה חושב לא יכלתי למנוע אותו? אמר ככה, הרי מה הנחש הקדמוני הסמחמה מסית אותו? אם אתה תאכל, ואיתן, למה השם לא רוצה שלא יהיה לו מתחרה? הוא אכל מעץ הדעת, וככה הוא ברא עולמות. ושאתה תאכל, ואיתן כלוקים, ואתה תאכל לברוא עולמות. אומר, אם לא היה אוכל, תמיד היה חושב, אם הייתי אוכל, אמרתי, תאכל ובואו נראה אותך גבר, שאתה יוצא עולמות. זה הרב זושה אמר את זה. בקיצור, אז יש פה סיפורים נוראים שגם היה עושה קפיצת הדרך. היה לנו סבא, רב ינקה פיש. אני צצה מיהודי רב ינקה פיש. רב ינקה פיש היה הגבאי, היה ראש הקהל של קלב, והוא היה הגבאי של רב אייזל קלבה. הוא חי, הסבא שלי, רב ינקה פיש, 113 שנה. ואיך זה, יש על זה הרבה עריכות, אבל בכל מקרה הוא מספר כל מיני דברים שאני לא רוצה להיכנס פה הרבה, כנראה שאני לא אסיים עם זה. בכל מקרה, השם יעזור, יש מלא סיפורים. היה פעם בליל הסדר, שהיה לו הרב מזידיצ'וי והיה מחותן שלו. הרב מזידיצ'וי והיה לו רב משה חיים, הבן של הקלבר, היה חתן של הרב של רב ארץ של מזידיצ'וייבו או של רב אייזיק מזידיצ'וייבו. רגע, של מי הוא היה חתן? חשב של רב ארץ של מזידיצ'וייבו. וכן, ופעם הם היו אצל הרב מקלב, בליל הסדר. עכשיו, הבת של רב ארץ של מזידיצ'וייבו הייתה רגילה, רב ארץ של מזידיצ'וייבו בליל הסדר, וואו. ושם, כשהיא חזרה לאבא שלה, הוא שאלת איך היה בליל הסדר אצל חמיך. לא נעים לי להגיד, לא יודע מה היה פה, שמשמו. אומרת, הוא בכלל לא התחיל עם ליל הסדר. נסתובב פה ושמה. ואחרי זה, בקיצור, פתאום, עד שהגיע 11 בלילה, פתאום היא רואה שחמיה, שרב אייזיק קלבר, פותח את החלון, והוא רואה עגלה רתומה לשני סוסים, ושם יש שרים ושרות. והוא יצא אליהם וקיבל אותם בסבר פנים יפות, והתחבקו והתנשקו כולם. ואחרי זה הם הלכו, הוא סגר את החלון והתחיל לעשות את הליל הסדר. ואחד סוף הלילה. אתה מכיר? כן, הסיפור דומה. אז בקיצור, בימת, מה הדבר הזה שהם ישמעו? אמר לך, מי הרבה של האבות. זה היו האבות ואימהות. הוא החליט שהוא לא מתחיל ליל הסדר עד שיבוא המשיח. מה? ובשמיים נהיה בלגן מזה. עד ששלחו לו את האבות ואימהות להסביר לו שזה לא הזמן. אין לנו מושג, זה אנשים
אנשים קדושי עליון. יש פה הרבה סיפורים, אבל אני אספר את זה בהזדמנות אחרת. השם יעזור, זכותו יגן עלינו, של רבי איזק מקלב, ומשה רבנו, ובאמת הרב מנדבורנו וכל הצדיקים, והשם יעזור שנזכה לכל הישועות. אמן. חיים וחיים. סליחה אם אנחנו קצת...